דיק זה הגיבור של הספר היעלמותו של ראש שקט. ייסורי מצפון תקפו את דיק. הוא החל מרגיש כאב בשן האחורית. המקרה העיוור חירש זימן אותו בדיוק מול דלתו של רופא שיניים. לצלצולו פתח אדם בחלוק לבן, מחזיק כלב ענק ברצועתו. הכלב רכרך את כיסה של דיק, ואחר נבח לעבר הרופא. בסדר, יש לך אמצעי תשלום, אתה יכול להיכנס, אמר עליו. נוכח פרצופו המאיים של הכלב, התגבר דיק על היסוסיו ונכנס. הוא התיישב על הכורסה וחשף את שיניו מול הזכוכית המגדלת שבידי הרופא. הכלב התבונן בו מהצד, בפה מלא שיניים בריאות. יש, צעק לפתע הרופא. מה מצאת? לב? שאל דיק. לא, חור בשן, ענה הרופא. כואב לך? שאל בתוקעו את אזמלו אחת בשיניו של דיק. במקום תשובה נפלטה צעקה משם. לפני שגיליתי את הזהב השחור שבשיניים, הייתי קודח כבישים. החל הרופא לספר תוך הורדת מכשיר חשמל שהיה תלוי מעל ראשו של דיק. זו הייתה עבודת פרח, אני אומר לך. כל יום הייתי מקפץ כמו חמור עם המקדח הענק, מקלל את כל המדינה הזאת. הוא הפעיל את המכשיר שלו שהשמיע רעש מחריש אוזניים. בערב, אחרי העבודה, הייתי רב עם כולם מרוב עצבים. מרוב שהוצאתי שיניים ומכות, קראו לי החבר'ה דוקטור. יום אחד, כשהמקדח נשבר לי בתוך האדמה המסולעת, עזבתי את העבודה והלכתי לאוניברסיטה. הרופא היה עכשיו קודח בשיניו של דיק. דיבורו הרם ורעש המכשיר החשמלי מכסה על נקת הלקוח. שם למדתי רפואת שיניים, למרות שהייתי חסר פירוטה. חייתי ימים בניקיון שיניים מאי אוכל. איש לא האמין שאצליח לסיים את לימודיי מלבד הכלב הזה, בו פגשתי בחצר האוניברסיטה. מהרגע הראשון הריח בי משהו כנראה, מפני שנצמד אליי, למרות שלא נתתי לו כלום לאכול. המורים שלי אמרו שתמיד אשאר קודח כבישים. לכל היותר אוכל ללמוד לעבוד על ברנר. אז אני לא התייאשתי, באתי לכל המבחנים לכלב. ואכן, שיניו אחדות השלימו את אשר אני לא ידעתי בענייני שיניים. לאחר שקיבלתי את הדיפלומה מידיו הרועדות של מנהל האוניברסיטה, הלך הכל חלק. כל לקוח שהתלונן אצלי על הכאב הקטן ביותר, זכה מיד לעקירה או לגשר. את השיטה למדתי מהרוסים, שמפציצים שטחים נרחבים ומעבירים אחר כך מעל התהום את הכוחות בעזרת קשרים. אתה מזכיר לי את הלקוח הראשון שלי. בשביל זה אני מספר לך כל זאת. גם לא היה את החיוך הזה העושה את הקדיחה בשם את הענות. ללקוח ההוא היו רק 2 שיניים, אבל מלא כסף. עשיתי לו בינתיים גשר, שהתמוטט כל חודש בעזרת החיידקים שהחזרתי לו לפה. החיידקים האלה עובדים אצלי כמו חמורים. דיק היה מבוהל ותשוש לגמרי. שיניו נקשו בקצב כזה שרופא השיניים לא יכול להמשיך את הטיפול ושלח אותו מעל פניו בייאוש. כשירד במעלית היה מלא זעם כל כך עד שהתעמד בקרטה מול הראי שבמעלית.